יודעת מי נמצא פה ומי אוזנו קרויה. האם יש מי ששומע תפילת צועניה? מנודה אני נרדפת ואין לי כל זכויות, אבל את עצמי שואלת למה כך צריך להיות. לנרדפים נעזור אלוהים, הרעף רחמך על המסכנים. שמע הם נותנים. תן לי כבוד ותהילה, פרסום ואושר לכל הקהילה. תן לי שמחה גם צור.